בוא נתקרות, בוא נעשה דבר כזה. אני בטוח היה פה. בשידור חי. תעמיד את עצמכם רגע אחד במקומי, תראו מה זה להיות קומונרית ולא תלמידה בתיכון שמטיילת. זוכרות, לעמוד בכל עצמי, לעמוד בכל תהיה רגע שקט, אוקיי? בואו נעשה רגע את התפקידים האלה. אז יאללה, בואו ננסה, זה קצת מגעיל, קצת לא נעים לראות אותם, אבל תתגברו בכל, לא עושה שום דבר, אני מבטיחה. טוב? אז תשתדלו, טוב? מה שאנחנו נעשה דבר כזה, קודם כל אני אציג את עצמי, אחר כך אני אגיד כמה מילים על מה הולך להיות במסע עצמו, אני לא יודעת מה כבר דוד אמר לכם ועם כל הצדדים הטכניים והדברים, אז אם כבר אתם יודעות אז אנחנו נמשיך את זה הלאה, ואחר כך אני גם מאוד מאוד אשמח לשמוע מכם קצת, כי אתם בסופו של דבר מכירות את החניכים ואת המדריכים, מה יעבוד ספר, מה יעבוד ספר, אז בואו נשתדל רבע שעה נמשיך קצת, ואחר כך נשחרר אתכם לדרככם, ואם נמשיך לכם לדבר את זה, אז נשמע לי נהדר. טוב, אז קודם כל קוראים לי מור כהן, אני רכזת הדרכה בבית ספר עופרה, בוגרת של אולפנת עופרה, כבר באו